טוב, אז כפי שמתברר, קו התעמולה החדש של השמאל עומד להיות נתניהו מרחיב את המלחמה. נתניהו גורר אותנו למלחמה אזורית. נתניהו מביא את עזה ליהודה ושומרון. והקו התעמולה הזה הוא גם המשך של מה שהשמאל עושה כבר זמן מה, והליבה שלו זה ניסיון להכשיר את הרשות הפלסטינית. תכף נראה איך זה משתבץ בתבונה, אבל זה גם הקו המשלים לתעמולה האמריקאית ולמדיניות האמריקאית במזרח התיכון. אז צריך לחזור ולהזכיר כל הזמן. האמריקאים רוצים לחבוט את המלחמה בעזה, לא רק בגלל שהיא מפריעה להם לבחירות, גם בגלל שהיא המכשול והסכנה למדיניות המזרח התיכון שלהם, כשמדיניות המזרח התיכון שלהם, להזכירכם, היא מבוססת על הרעיון שאפשר להגיע לסדר חדש במזרח התיכון על ידי סוג של פשרה עם איראן, סוג של הסדרה עם איראן מעל הראש של בעלות הברית של ישראל, על סמך ההנחה של הממשלים הדמוקרטיים שהבעיה במזרח התיכון היא שבנות בריתה של ארצות הברית גוררים אותה למלחמות מיותרות שאין להם שום, אין לה שום סיבה להשתתף בהם, ולכן מה שארצות הברית צריכה לעשות זה למקם את עצמה, להתרחק מבנות בריתה, למקם את עצמה איפשהו באמצע בעמדה מפשרת ולהיות הסנדקית של סדר מזרח תיכוני חדש. ערב מלחמת חרבות ברזל, שבועיים לפני טבח אוקטובר, ג'ייק סליבן, היועץ לביטחון לאומי, התפאר ב-Foreign Affairs שהמדיניות מצליחה, שהמזרח התיכון מעולם לא היה יותר רגוע. הם הצליחו להביא לדה-אסקלציה, כמו שהם קוראים לזה, עם הפרוקסיז של איראן. הם הוציאו את החותים בזמנו מרשימת ארגוני הטרור, הם כפו על סעודיה להפסיק להילחם איתם, הם עשו אותו דבר עם ישראל והחיזבאללה, הם כפו עלינו, כזכור לכם, את הסכם הגבול הימי, ובעצם אמרו, הנה, אנחנו מצליחים להשקיט את כל הגזרות ולשכנע את איראן שארצות הברית לא חורשת רעתה ולא תיגע בכוחות הפרוקסי שלה, ואפשר יהיה להגיע איתנו, איתנו האמריקאים, להסדרה. ורק עזה זה הבעיה. בתפיסה האמריקאית, בכל המקומות האחרים זה הצליח. אז עכשיו יש סכנה שבגלל עזה זה יתלקח חזרה בכל המקומות האחרים. למה עזה? כי עזה זה המקום היחיד שבו מישהו קורא תיגר אגרסיבי על כוחות הפרוקסי של איראן, במקרה הזה על חמאס. אז יש תמונה של המזרח התיכון בראש שלהם שכולו הושקט, ויש מקום אחד שבו לא הצליחו לעשות שקט, והפצע הזה עומד לפורר את הכל. לכן הם חושבים שאם הם יעשו הפסקת אש בגזרת עזה, אז זה ישקיט את כל המקומות האחרים ותחזור הרגיעה. זה ההיגיון שמאחורי הרעיון שאם אנחנו נרגיע את עזה, אז גם גזרת הצפון תירגע. וכמובן שכל הגנרלים שלנו עכשיו גם מוכרים לנו את זה. עזה זאת הבעיה. אם נרגיע אותה, אז גם הבעיה בצפון תיגמר והאזרחים שלנו יוכלו לחזור. אני מזכיר לכם, יש לחץ איראני על האמריקאים לחבות את המלחמה הזאת. הלחץ הזה מופעל באמצעות כוחות הפרוקסיז, ומה שהאיראנים אומרים לאמריקאים זה, יש מסע ומתן, יש מסע ומתן, אנחנו יודעים, יש דיווחים על מסע ומתן ישיר בין האיראנים לבין האמריקאים, גם ישיר, גם באמצעות שליחים, גם אנשים כמו עמוס הוכשטיין, גם מסע ומתן באומן שמתנהל במקביל, או שהתנהל לפחות מאז ינואר, וההיגיון והדרישה האיראנית זה תחבו פה, אז אנחנו נפסיק, החותים יפסיקו לראות בים האדום וחיזבאללה יפסיקו להפציץ את הצפון ותחזור השלווה, אומרים האמריקאים, והאיראנים מגחכים לעצמם ואומרים, ותחזור התוכנית שלנו להגמוניה אזורית ופצצה גרעינית להתקדם. אז מרגע שאנחנו מבינים שזו התוכנית, ישראל מבינה שיש פה טבעת אש מסביבה שהיא תצטרך להילחם נגדה. אבל מה עושה השמאל? אומר שהלינקג' הזה בין עזה לבין חיזבאללה ולבין החותים, זה הכל בגלל שנתניהו מנסה להרחיב את המלחמה המקומית למלחמה אזורית. בטח ההמשך של זה, זה כדי להישאר בכיסא. אז הנה, כבר קראתם אולי אצל נחום ברנע, שנתניהו מביא את עזה ליהודה ושומרון. הנה, מה שעושים בעזה, הוא מתחיל לעשות ביהודה ושומרון, נכנסים שם לג'נין ובאים עם D9. למה עושים את כל זה? לא כי גילו שיש שם תשתית עצומה של מחבלים שישראל עצמה לעין, אלא כי נתניהו זומם כיבוש, והוא רוצה
לעשות מה שעשינו בעזה, הוא רוצה לעשות גם במקום אחר. מה שהתמונה הזאת כמובן מחמיצה היא שמה שקורה בעזה קורה גם שם, וברור שאנחנו צריכים להרחיב את המבצעים לשם, וברור שאנחנו צריכים למוטט את הרשות הפלסטינית או לפגוע קשה בתשתית הטרור שלה לפחות, וזה לא בגלל שלנתניהו יש איזו מזימה לשרת את המתנחלים ולחרחר מלחמה במקום שאין בה, אלא זה בגלל שהמחדל המתמשך העצום של מדינת ישראל נתן לישות הטרור שנקראת הרשות הפלסטינית להמשיך ולגדול. ומה שאנחנו רואים פה זה אחרי כל מבצע כזה בג'נין שעושים ממנו המון רעש ומאומה, אנחנו רואים אחרי זה הלוויה של איזה מבוקש שהרגו אותו עם מאות חמושים, עם שליטה הולכת וגוברת של חמאס בחלק מהמקומות האלה. במקומות אחרים הרשות מתגאה בעצמה שהיא משתתפת בטרור, ומה עושה השבק ומה עושה צהל? מסתיר את השותפות של הרשות במתקפות טרור. באופן שיטתי, הקול היהודי התחיל מלחשוף את זה, אחר כך אולי קראתם את המאמר המפורט של קלמן ליבסקין, שמראה שבצורה שיטתית, כשיש פיגוע שעושה אותו מחבל מהחמאס, מציינים את ההשתייכות הארגונית. כשיש פיגוע שעושה אותו מחבל שקשור לגדודי עזדין אל-קסאם, שקשור לפתח, כלומר לרשות, לא מזכירים את ההשתייכות הארגונית שלו. וקלמן הביא דוגמה ממש מצחיקה, שבאתר של דובר צהל התגאו בזה שפירקו גדוד טרור מתהווה עוד לפני שהוא הספיק להתגבש, וכתבו על ראש הארגון הזה שהוא מחבל ללא השתייכות ארגונית. גדודי עזדין אל-קסאם לא הסכימו עם דובר צהל ופרסמו בהרחבה שהוא אחד משלהם ושהם יזכרו אותו לנצח. אז זה אותו דבר כמו קמפיין אלימות המתנחלים, נכון? יש כל מיני צורות של להכחיש את זה, שמה שצומח לנו זה רשות טרור ביהודה ושומרון שיש לה צבא, צבא טרור. האנשים האלה מתאמנים אימונים צבאיים, אנחנו במקור נתנו להם נשק בהנחה שזאת תהיה משטרה ושהם יכפו את שלטונם על החמאס וילחמו בטרור. לא, הם מזמן לא משטרה. הם עושים אימונים בצניחה בפקיסטן. הם עושים אימונים בשריון. הם עושים אימונים בארטילריה. יש פה צבא, משהו כמו 30,000 איש, 10 דקות מדרך נמיר בתל אביב. אתם יכולים לדמיין, אם חמאס לא היו קופצים בראש עם 7 באוקטובר, אם היה תאום בין כל הזרועות של איראן, כולל זו המתפתחת ביהודה ושומרון, היו כולם עושים את 7 באוקטובר יחד עם חיזבאללה ביחד? איפה היינו עכשיו? אנחנו נותנים למפלצת הזאת להתפתח, ובמקום להבין שאיראן נכנסת ליהודה ושומרון, מה כותבת העיתונות הישראלית חדלת האישים המטופשת? היא ממשיכה לכתוב שלא, זה לא שאיראן משתלטת גם על יהודה ושומרון, זה שנתניהו מנסה להעביר את המלחמה ולהרחיב אותה ליהודה ושומרון. אז הם מצליחים לקחת את כל העובדות ולראות אותם בתמונת מראה, ולא לראות את העובדה הפשוטה שאנחנו עומדים מול מזימה איראנית להשמדת ישראל, שהמזימה הזאת שיטתית, שהיא מאוד מאוד חכמה ומאוד מאוד מוצלחת, ובכל הגזרות היא מצאה דרכים לקדם אותה שאין לנו ממש תשובה עליהם. השיטה היא הרבה נשק רקטי, כתבמי, טילים בליסטיים וטילי שיוט, שהם זולים, שיכולים להציף את מערכת ההגנה שלנו מעבר לרוויה, ומתבססים גם על ההנחה שהמערכת שלנו מאוד מאוד יקרה, הירות מאוד יקר, ואילו הנשק שלהם זול. כל התוכנית היא להביס את ישראל באמצעים קונבנציונליים, לא באמצעות פצצה גרעינית. כמו שאמר כבר, אגב, לפני שנים רבות, דוקטור רן ברץ, הוא אמר, האיראנים חותרים לפצצה לא בשביל להשתמש בה. האיראנים חותרים לפצצה בשביל להגיע לאיזון עם ישראל ברמה הגרעינית. ואם הם יגיעו לאיזון עם ישראל, המלחמה חוזרת להיות קונבנציונלית, וישראל מאבדת את נשק המחץ שלה, שהיה אמור לתת גיבוי להכל, שזו הפצצה הגרעינית. אי אפשר להשתמש, שיש לנו לפי מקורות זרים, אי אפשר להשתמש בנשק גרעיני, גם לצד השני יש. לכן העבירו את הכל חזרה לזירה הקונבנציונלית, ובזירה הקונבנציונלית
אין לנו תשובה, והעיתונות רוצה להנדס לנו את החזרה לאוסלו. העיתונות חושבת, כמו האמריקאים, שאפשר להגיע עם כל הפרוקסיז לאיזשהו הסדר, והפרוקסי הראשון זה, אם לא בדיוק חמאס, אז לפחות הפלסטינים. אז תראו, זה פשוט אותה תמונה, זה תמונה שאומרת שאנחנו נרגיע פה, ואז כל השאר יסתדר, נכון? מה הם מוכרים לנו, העיתונים השכם והערב? אחרי שאנחנו נחזור למסלול שתי המדינות, אז סעודיה תבוא ותהיה נורמליזציה, ואז תקום ברית, והברית הזאת תרסן את איראן. והאמריקאים יגבו אותה. אבל האמריקאים עושים את ההפך. מה שיקרה זה אנחנו נרגיע את חמאס, והתוכנית האיראנית תמשיך להתקדם ונמשיך לבלבל את המוח. והאמריקאים הרי פתחו את ברזי הכסף לאיראן והיא תמשיך להתעצם. הם לא מתכננים שום קואליציה, כולל הסוני נגד איראן. העיתונות פה היא ממש, היא גם מורכבת משרלטנים ובורים שאין לדמיין דברים כאלה. הם פשוט לא בודקים, לא שואלים, מסתכלים רק על מה שהאמריקאים אומרים להם ומאמינים. ולאמריקאים יש אינטרס שאנחנו נקנה את הלוקש הזה כדי לחבות את המלחמה כאן. ובאותו אופן בדיוק הופכים את התמונה גם לגבי מה שקורה בתוך הזירה של יהודה ושומרון. כל הזמן ידברו איתנו על אלימות המתנחלים. זאת אומרת, יש טרור פלסטיני הולך וגואה. היהודים, המתנחלים ביהודה ושומרון נותרים מול זה, אני לא רוצה לומר בלי הגנה בכלל, אבל אם לא מספיק הגנה, ואז כשהם עושים משהו, להגנתם זה אלימות המתנחלים. אני לא אומר שאין גם אלימות מתנחלים בשוליים, אבל כשמסתכלים על הנתונים, זה שולי. ועשו פה, ציירו את כל התמונה של מה שקורה ביהודה ושומרון, כאילו אם רק היינו משתלטים על אלימות המתנחלים, אז הכל היה נרגע, כי בתמונה הזאת הפלסטינים רק מגיבים, והכל נועד להכשיר את הרשות הפלסטינית. בגלל זה אלימות המתנחלים, אלימות המתנחלים, כדי שאנחנו לא נראה מה קורה ברשות הפלסטינית. אבל כבר יש עכשיו שני דוחות, אחד של רגבים, אתם יכולים למצוא אותו ברשת, ואחד של Palestinian Media Watch, אחד נקרא שוטרים ביום מחבלים בלילה, נדמה לי זה רגבים, וזה של הפלסטיניאן מידיה וואץ' נקרא טרוריסטים במדים, טרוריסטים אין יוניפורם, והרשות הפלסטינית מתגאה בזה שהפעילים של הפתח הורגים יותר יהודים ביהודה ושומרון מאשר החמאס. היא מתגאה בזה, זה לא רק שהיא לא מסתירה את זה. אז הם מוכרים לנו כל הזמן סיפור שיש אויבי השלום, נכון? יש אויבי השלום בשני הצדים, זה חמאס הם הרעים והמתנחלים הם הרעים, ובאמצע כולם שוחרי שלום. אז בצד שלנו אנחנו יודעים שיש המון שוחרי שלום, עכשיו יש שוחרי שלום שלגמרי איבדו את הצפון, שאחרי שחמאס רוצח 6 חטופים, אז אשתו של אמנון אברמוביץ' עומדת עם שלט נגד טרור המתנחלים ליד בקפלן ליד עזריאלי, ואת זה מוכרים לנו כדי להסתיר את העובדה שהרשות הפלסטינית תומכת בטבח, תמכה בטבח והולכת ומתעצמת כרשות טרור על גבולנו. אז תזכרו, כי זה הולך להיות הספין החדש. לישראל יש צורך לעקור את כל החלקים של טבעת האש. במקום לעודד את ממשלת ישראל להתכוונן למטרה הזאת, לקחת נשימה ארוכה ולהבין שיש לפנינו 10 שנים שבהם נצטרך כנראה לשבור את טבעת החנק שאיראן טבתה סביבנו, במקום זה יציירו את זה כקיצוניות של נתניהו שהולכת לגרור אותנו למלחמה אזורית. זאת אומרת, האנשים האלה לא מבינים שיש מסביבנו טבעת חנק, הם לא מקשיבים לאיראן, הם לא לומדים את הלקח משבעה באוקטובר, והם יציירו את הניסיון של ישראל להתגונן כתוקפנות. זה הקו שאתם עומדים לקבל מהעיתונות בחודשים הקרובים, אז תתכוננו ללעוס את או ליתר דיוק, שילעסו לתוך אוזניכם את הגרה הזאת השכם והערב.